זהות, החיפוש החרתי טוב יותר לישראל. עמנואל שחף, יוצר הספר. שלום שלום לך. שלום שלום. ימים שבהם נושא האקלים יושב במרכז השיח הבינלאומי, גלזגו, סקוטלנד, גם בנט מגיע לשם, גם מנהיגים מכל העולם. איך נושא הפדרציה, נושא הדו-קיום, העתיד וההווה הטוב יותר לישראל, מתחבר גם דרך הפריזמה הירוקה? כל הגישה שלה חייבת להיות גישה הוליסטית, זאת אומרת שגישה שכוללת את כל השטח. כי כמו שהפלסטינים משפיעים על האקולוגיה שלנו, ואנחנו משפיעים על האקולוגיה שלהם, זה חייב להיות מתואם ביחד, וחייב לעבוד ביחד, כי גם השפכים שזורמים מההר לתוך מישור החוף, מזהמים מאוד את האקוויפר שלנו, וגם מה שההתנחלויות שופכות לתוך הוואדיות הפלסטיניות, מזהם אותם. זה צריך לעבוד ביחד, צריך להיות ריכוז, וזה רק יכול להיות במסגרת של ממשלה משותפת, שזאת פדרציה בעצם. זאת אומרת, אתה בא ואומר, השפכים, ההתנהלות הלאומתית אל הטבע, גם אם לכאורה לא בבית ספרנו, היא בצד הפלסטיני, או לא בצד הפלסטיני, בצד הישראלי, בסופו של דבר זה אקוסיסטם אחד, יחידה אחת. אקוסיסטם אחד, כולם מבינים את זה, זה אותה אקוסיסטם שדורש טיפול משותף. נכון לקורונה? ונכון בהקשר הזה גם סביב השפכים וסביב הנושא של גזים, ואנחנו נושמים, אוכלים, שותים את אותו דבר, אנחנו בתוך אותו אוהל קטן. ויש לנו קושי למשל לאשר הקמה של מכוני שפכים שמטפלים בצד הפלסטיני, כי זה בעצם באזור C ועם כל ההשלכות, ויש פה עיכובים שהם לא מחויבים במציאות, כי אנחנו פשוט לא בראש הזה, שזה בעצם חייב להיות משותף. ואז מתוך המקום הזה עולה השאלה, מה פרקטית ניתן לעשות סביב, לצורך העניין, הפדרציה, כדי לייצר איזשהו שינוי? כי לכאורה, לחיות חיים טובים יותר בהיבט הירוק, זה common ground, זה משטח שכולם יכולים להתאחד סביבו, והוא מעבר לפוליטיקה. כן, האמת היא שפרקטית דרך טובה היא להקים איזושהי רשות משותפת שמטפלת בדברים האלה, קוואזי קדם פדרציה כזאת, כי זה ממש לא שנוי במחלוקת, כי אין שם, זאת אומרת, אפשר גם שם למצוא דברים שנויים במחלוקת, כמו כל נושא, אבל זה דברים שמחייבים טיפול. אז שזה דבר שמחייב טיפול, והטיפול הוא בעצם win-win, ולא, אין פה win-lose. אז זה יותר קל להגיע לשותפות, ואני חושב שזה יכול להיות אחד הדרכים שאפשר להתקדם, אפילו במצב הפוליטי הנוכחי, שכמובן מקשה על המצב. זאת אומרת, לצורך העניין, אם מדינת ישראל מחליטה על חזון 2050 להפסקה מלאה ומוחלטת של פליטת גזי החממה, לצורך העניין, אז אם זה יימשך בצד הפלסטיני, אנחנו נחזור וננשום את זה, אז זה לא באמת משנה, אלא אם כן תהיה איזושהי קופרודוקציה פדרטיבית שעוצרת את זה באופן מלא ומוחלט. נכון, והחלק שלנו חייב להיות די גדול בזה, כי אנחנו גם, יש לנו יותר אמצעים, ויש לנו גם את השליטה בשטח, ככה שזה די עלינו לקדם את זה. עכשיו, בתוך המקום הזה, האם לדעתך יש צעד ראשון בונה אמון פרקטי, פשוט, אפשרי, שאנשים יכולים להביע תמיכה בו, דרך הדיגיטל, הצטרפות לאיזשהו צעד מעשי שכולם יכולים לעשות, איזושהי עצומה שאנשים יכולים להתחבר עליה, שלוקחת דווקא את ההייפ הירוק, שהוא כאילו מעבר לפוליטיקה? אני מניח שכן, אפשר ליצור את זה, זאת אומרת, אפשר ליצור אפילו פרויקטים שיכולים לקבל תמיכה, למשל בנייה של מכוני שפכים. זה דבר שהוא כמעט טריוויאלי, אבל עדיין מתעכב בחלק מהאזורים, מכל מיני סיבות, מגבלות פוליטיות. ואפשר לגייס תמיכה ציבורית לזה. דווקא עכשיו על רקע של ההכרה שנושא האקלים ונושא הזיהום הוא נושא מרכזי ונושא משותף ותופס יותר ויותר נפח, אז אפשר באמת לרכב על זה ולנצל את זה. עכשיו בנושא, דיברת על הכרה, ולאחרונה ככה זולגים יותר ויותר אל מדורי הדעות, בהארץ, בעיתונים אחרים, המונח פדרציה וקונפדרציה שעולה וכולי. קודם כל, לטובת האידיוטות, בוא נשים רגע אחד איזשהו מקרא. מה ההבדל בין פדרציה לקונפדרציה? קונפדרציה בעצם יותר מריבונות אחת, זאת אומרת לפחות שתי ריבונויות, ופדרציה בדרך כלל מדובר בריבונות אחת, זאת אומרת מדינה פדרטיבית היא מדינה שיש בה ריבונות אחת, מדינה קונפדרטיבית או שיש שתי ריבונויות או יותר כמו באיחוד האירופאי, שם יש הרבה ריבונויות, יש מעט מאוד קונפדרציות בעולם, זה סוג של מבנה שלא כל כך הוכיח את עצמו, גם מה שקורה באיחוד האירופאי מבינים שהם חייבים לעבור לשלב של פדרציה, הם עדיין לא לגמרי סגורים איך לעשות את זה, כי המשמעות היא לוותר על הריבונויות, אבל זה כנראה העתיד של האיחוד האירופאי. ואז אתה קורא את המאמרים שיוצאים, כולל מי שהיועץ המשפטי של משרד החוץ ואחד ממנסחי אוסלו, עורך הדין זינגר ואחרים ואנשי אקדמיה, ואתה אומר לעצמך כשאתה קורא את המאמרים בעצם מה? שיש כאלה שמאוד סגורים על הפדרציה במובן, הקונפדרציה, על הקונפדרציה כמבנה אידיאלי בעצם שתי המדינות. בלי להגיד שתי מדינות, יש שתי ישויות ששולטות על השטח אך מופרדות ביניהן. ויש קונפדרציה. ויש כבר אנשים שמבינים שקונפדרציה פשוט לא מספיקה, זאת אומרת זה לא נותן את הסחורה. איפה היא לא נותנת את הסחורה? כי בסופו של דבר שתי מדינות, וברגע שיש שתי ריבונויות יהיה הרבה יותר קשה ליצור את השותפויות שאתה חייב ליצור אותן על מנת להגיע לאפקטים שאתה באמת רוצה לקדם אותם. אז יש כבר מאמר של ליאב גרינברג שבעצם אומר שצריך קונפדרציה עם שיתופויות. הם עדיין לא הגיעו למסקנה שצריך להגיע לפדרציה, אבל הם יגיעו לזה מהר מאוד. זה פשוט שינוי פרדיגמטי קשה, שהוא לא קל, פשוט לא קל פוליטית גם לעכל את זה, כי ברגע שאתה מדבר על פדרציה וריבונות אחת, אתה מדבר על סוג של מדינה אחת. וזאת, זה מעבר מאוד קשה לבני אדם שהם בפוליטיקה. יגידו בהקשר הזה הציניקנים, קץ הציונות כפי שהכרנו את זה. כן, קץ הציונות, קץ של כל מיני דברים. מצד שני, אולי גם קץ הסכסוך. אולי, כן. זה בוודאי דרך שאפשר להתקדם עליה, בלי להגיד מה יהיה בסוף, זאת אומרת, היא לא מונעת בסופו של דבר שתי מדינות, אם נרצה להגיע לשתי מדינות, אבל היא דרך ביניים בוודאי ובוודאי יותר טובה מאשר מה שאנחנו כרגע עושים, ועל כן צריך לנסות לקדם אותה. משהו מעניין שמתברר שממשלת ישראל רואה את עצמה היום כפדרציה. זאת אומרת, ראיתי את זה במאמר של אנה ברסקי במעריב, ששם מדובר על זה ששקד ובנט תומכים בפדרציה לא פחות מהשמאל, ולא הבנתי במה מדובר, אז מסתבר שהממשלה הנוכחית קוראת את עצמה פדרציה, כי מדובר בממשלה פדרלית שמנהלת את האוטונומיות המפלגתיות, שהן כל אחת עושה פחות או יותר מה שהיא רוצה, אבל הכל ביחד זאת פדרציה. זאת אומרת, גם אפילו יש התמאה של זה בהיבטים הפוליטיים של הממשלה הזאת, יש את הקנטון של איווט ליברמן באוצר, יש את הקנטון של הפנים של הגברת שקד, וקנטון הבריאות וקנטון התחבורה וכל הקנטונים, אבל מה שיפה בזה זה שבעצם רואים שהטרמינולוגיה וגם המשמעות היא מתחילה להיות מובנת, זה גם בא בנוסף לתוכנית של משרד הפנים, לבזר את השלטון במדינת ישראל לשלטון אזורי. התנועה היא לכיוון הפדרציה, פשוט צריך לעבוד על זה ולהתמיד ונגיע לזה. אגב, בתוך ההתמדה וההגעה לזה, אחד, דיברנו על קץ הציונות כאיזושהי מחשבה אפוקליפטית שיש, יש סוגיה נוספת שממנה מתרים, וזה חשש הנכבה. זאת אומרת, כשתהיה מדינה אחת, כשתהיה פדרציה אחת, איפה אתה רואה את השיח במקום הזה? המצב, קודם כל, שתי מדינות מאוד מסוכן מבחינת נקבה, כי ברגע שיש שתי מדינות אפשר לזרוק את ערביי ישראל למדינה הפלסטינית שתקום, וזה פשוט בוודאי ובוודאי יעלה במוקדם ובמאוחר. גם במדינה אחת יש אנשים שחוששים, כי חוששים לפני הימין, אבל זה כמובן רק אם המדינה האחת לא תהיה דמוקרטית, כמו שחייבת להיות. עכשיו, פדרציה בעצם זה המבנה הכי דמוקרטי שיש, וגם מאפשרת אוטונומיה תרבותית, כפי שקיימת בחלק לא מבוטל של המדינות בעולם, והוכיח את עצמו כשיטת ממשל מצוינת. אז אני חושב שהדרך הכי טובה למנוע כל נגבה עתידית זה ללכת לפדרציה ולהקים פה מדינה נורמלית ככל שניתן. עמנואל שחף, זהות החיפוש החרדית טוב יותר לישראל. תודה רבה לך. תודה רבה. אגב, עוד הערה אחת, אנשים שרואים אותך במדיה החברתית, רואים בפייסבוק, רואים ביוטיוב, רואים אי שם, כן להגיב, אבל אך ורק תגובות מכבדות, נכון? רצוי מאוד, כן. כן, כי אני לא אעסס לחסום אנשים שלא עושים את זה. יש כל כך הרבה הייפ ויש לייקים ויש תגובות מהארץ ומחול. אנא, נושא קונטרוברסלי, מה שנקרא לשמור בהקשר הזה על האצבעות במקלדת בכתיבה מכבדת. בנימוס, כן. עמנואל שחף, תודה רבה לך. תודה רבה.